המחברת האינטראקטיבית ללימוד אוצר מילים לפי קטגוריות, כל הפרי-בנד, יש פה עבודת יצירה, כולל עבודה פונולוגית, למשל הצבע red, d, יש לו 3 צלילים, אז אנחנו צובעים 3 עיגולים, יש פה מחולק לפי רמות, יש פה את הרמה ההתחלתית, למשל אחר כך אנחנו מגיעים למספרים, אז ברמה ההתחלתית אנחנו עד 10, אבל ברמה המתקדמת יותר יש לנו את המספרים עד 20, ואחר כך גם במספרים של עשרות. החוברת עובדת לפי קטגוריות, אנחנו פה במשפחה, ופה אנחנו במשפחה הבסיסית, ואני אראה לכם עכשיו את המחברת הבסיסית, אבל זה מגיע כקובץ של שחור לבן, להדפסה לתלמידים, עם הוראות מפורטות, כיצד לגזור, כיצד להדביק, בעצם זה מתאים לילדים החל מכיתה א' או גן חובה, מתי שהם כבר אתם מרגישים שהם מסוגלים לגזור ולהדביק ולצבוע, ובעצם אנחנו יכולים לעבוד גם עם ספירה של צלילים, ולפרק מילים לצלילים, וגם לעבוד עם תלמידים בוגרים יותר, בכתיבת המילים, במקום בצביעה של הצלילים, ופשוט לכתוב את המילים לפי תיבות צלילית, להתייחס לזה כתיבות צליל, ולא כצלילים שצריך לפרק ולצבוע. אתם ממש רואים שזה מכסה את כל הנושאים, והמוח זוכר לפי קטגוריות, ולכן אנחנו עובדות בצורה הזאת, וכמובן המחברת האישית שכל אחד ואחת יוצרים לעצמן, שעושה מאוד מאוד חשק לחזור בבית על המילים. אתם יכולים לראות שכל יצירה היא שונה ומעניינת וקשורה לנושא, ובאמת זה מכסה את כל המילים שצריך לדעת בראשית הדרך באנגלית. אני ככה אדפדף לכם איזה יופי המחברת נראית, תראו איזה יופי. לא, איפה?